שלום לכם חברים, אני נמצא בבניין, פה הותחים קורות עץ, עבודה עברית, אין מה לומר, חבר'ה, קווים זה קווים. יש פה קבלן בשם זיו, הוא המומחה פה, כולם אחריו, אין. אני אומר לכם, אני אוהב לעבוד עם הבחור הזה ועם האנשים שלו. הנה קורה, הוא הביא קורה. אתה חותך היום? הנה, הוא חותך עכשיו. רק בשבילך, שי. לא בשבילי. בשביל מי? מה זה? זה טלפון נוטשע. הנה, הוא מציב פה את הקורות. שמעתי שיש לו מסור מיוחד, חברים. זה מסור, מקיטה. רגע, תסביר עליו, תסביר רגע. תראה, אני אף פעם לא ראיתי דבר כזה. חבר'ה, זה מסור מקיטה. אה? זה מסור של מסור עגול שהלבישו עליו מסור עגול, כן? מסור שרשרת כן מסור עגול שהלבישו עליו מסור שרשרת חבר'ה, יש לו פה פלס, יש לו הכל חותך קווים ישרים זה פשוט נועד להתגבר במכה אחת על קרש 20 על 20 תאמין לי, אני מתפעל 20 על 30 הוא לוקח גם 30 על 30 אני, מה יש לי לומר על זה? חבר'ה, חתיכה 20 על... הנה, תסתכלו, בודק פלא, זווית, 90 מעלות, הכל פיקס. אני מברך פה, אומרת הקדוש ברוך הוא, ברוך אתה נותן לאדם בת, עונן לאדם דעת. אין. היום הכל, חברים, מה שאתם רוצים אתם יכולים לייצר. יישר כוח לכם. תודה רבה. שיהיה לכם שבת שלום, חברים. אני אמרתי לבחור שבת שלום. לכם אני אומר, אני מזכיר לכם, תהיו מנויים ביוטיוב, תנו לייקים, שתפו את הסרטונים, ויש לנו קבוצת וואטסאפ במסגרות. יש להם פה מסורים מכל הסוגים. הם עובדים, עושים גגות בעץ, בונים את הבית, אבל הם עושים הכל. מהיסוד, היסודות אני חופר להם. הכל, עבודה עברית. שיהיה, אם לא עשיתי סרטון עד מחר, שיהיה לכם שבת שלום.